הזהב והגחלים. לפני שנים רבות, במצרים הרחוקה, גר מלך אחד, פרעה, וביתו היחידה. ובאותם ימים רחוקים, היו בני ישראל משועבדים לפרעה לעבדים. לילה אחד חלם פרעה חלום, ובחלומו הוא יושב על כס מלכותו במצרים, ואיש זקן עומד מולו, ובידו מאזניים. על כף אחת של המאזניים מונחים כל זקני מצרים, ועל הכף השנייה טלה קטן. והנה, פלאי פלאים, הטלה הקטן מכריע את כף המאזניים. התעורר פרעה בבהלה, וקרא, מי יפתור את החלום המוזר והנורא? הביטו היועצים זה בזה, פניהם חברות. באחד החרטומים, בקול נמוך ממלמל, אין זה כי אם חלום המבשר האות, כי הנה בן יולד לבני ישראל, כאותו טלה קטן, אשר יחריב את ארצנו ב10 מכות, ויוציא את עמו מעבדות לחירות. אם על המלך טוב, המשיך היועץ, יצווה להשליך את הבנים הנולדים לעם ישראל אל המים, ויבוא גואל למצרים. עמד פרעה וציווה בקול גדול, כל הבן הילוד השליכו אל היאור. יום קיץ אחד נולד ילד אחד, לאמא יוכבד ולאבא עמרם, ואורה ושמחה מילאו את ביתם. אך במהרה התחלפה השמחה בדאגה, איך יצילו את התינוק מרוע הגזרה. נטלה יוכבד את תיבה, הניחה את התינוק בתוכה, והעמידה אותה על שפת היאור. ומרים האחות התייצבה מרחוק, לראות מה יעלה בגורל התינוק. היה זה יום חם, יום של שרב, ובת פרעה באה לרחוץ ביאור. ופתאום נשמע קול בכי עולה מתוך התיבה. מיד שלחה אמתה, אספה את התינוק אליה, אימצה אותו ונתנה לו את השם משה. ומשה גדל בארמונו של פרעה, עטוף באהבה. בת פרעה דאגה לתלמודו, והעמידה את טובי המורים לרשותו. ומשה בכוח רצונו קנה דעת וחוכמה, עד כי החכים מכל מלמדיו ומן החרטומים. יום אחד ישב המלך לאכול לחם, ואיתו ביתו ומשה הקטן. והנה הושיט משה את ידו, אחז בכתרו של פרעה, והניח על ראשו. והשרים והחרטומים מבוהלים, ועל אוזנו של המלך לוחשים, הלא זהו החלום, מבשר הרעות אשר חלמת באחד הלילות. זה הילד אשר ייטול את המלכות מידך, ויחריב את מצרים ב10 מכות. אם על המלך טוב, יורחק ילד זה מכאן, מעתה ועד עולם. אז קם שר נבון וחכם ואמר, נעמיד ילד זה במבחן, ונשים לפניו קערת גחלים וקערה של זהב. אם יושיט ידו לזהב, נדע שיש בו בינה, ומדעת נטל את הכתר ושם בראשו. אך אם יושיט ידו לגחלים הלוחשות, נדע כי הוא נוהג כדרך התינוקות. הדבר מצא חן בעיני המלך ובעיני השרים, ולפני הילד משה הונחו קערות הזהב והגחלים. וכדרך התינוקות הרימה ידו של משה גחלת קטנה, והניחה אותה בפה שנחווה. ומשה גדל בארמונו של פרעה, וגם אם לשונו כבדה ודיבורו כבד בשל אותן גחלים, בו בחר אלוהים להיות מנהיג לעמו, להוציא את ישראל מארץ מצרים מבית עבדים, ולהביאם אל הארץ המובטחת,